נועם, אני אפתח לך את החוט, ונראה איך אתה עושה שרשרת. רוצה לעשות שרשרת? תראה, נוציא אותם, ונראה איך אתה מכניס. הופ, תראה, הופ. אתה יודע להכניס? כן. בוא נראה. לא. בוא נראה איך אתה מכניס. לא. אתה רוצה להוציא? כן. אבל אנחנו עושים שרשרת. לא. אז תוציא. אוי. תוציא. אפשר להוציא ככה? כן. תנסה. כוכב. זה כוכב או פרח? פרח. פרח, וזה כוכב. כוכב. עיניים. נכון, יש לכוכב עיניים. יש לו אף? לא. לא, אין לו אף, נכון. הנה. איפה האף של נועם? הנה. והאף של ירדן? הנה. איפה? פה. נכון. ואיפה הפה של נועם? איפה הפה של נועם? נכון. והשיניים? איפה השיניים? אותי. בוא נראה איך אתה מוציא את הפרח, או שאתה רוצה להשחיל עוד. בוא נשחיל עוד. לא. לא. אז אתה יכול להוציא, תנסה למשוך את החוט מהצד השני. אתה רוצה שאני אפתח לך את החוט הזה? כן. טוב. תנסה להוציא. הופ! וואי, מה קרה? הנה. הנה, אפשר להשחיל. אותי. עיניים. מה זה? לב. לב, נכון. ומה זה? עיניים. עיניים, באיזה צורה זאת? אתה יודע? כוכב. משולש. כסוס. משולש. באיזה צבע המשולש הזה? אור. ירוק. אותי. אפשר להוציא מכאן, תמשוך. תמשוך. אוי, אוי. אוי, אתה מצליח? כן. בוא נראה. איזה עוד צורות יש כאן? יש פה עיגול? לא. תחפש עיגול. עיגול. יש עיגול? עיגול. נכון, עיגול. באיזה צבע העיגול הזה? אותי. אוי, את זה צריך לפתוח, זה קשור. תחום. אפשר לשים כמו שרשרת, אתה רוצה? לא. לא? אני ירדן תשים? לא. אתה רוצה שאני אפתח לך את השרשרת? בדיוק! לשים שרשרת על הצוואר, מצוין. איזה שרשרת יפה יש לנועם. לא. לפתוח את הקשר? לא. להתיר את הקשר, אפשר להגיד. אותי. הנה, אפשר מפה. אתה רוצה שאני אתיר לך את הקשר? כן. בוא ננסה. אבל זה קשה. לא. זה לא קשה? אני אנסה. הוא קשה. לא קשה? כן. אתה תעזור לי? כן. בוא תנסה. הוא קשה. הוא קשה. לא קשה? אוי, תראה מי מגיע. מי זה? דודי. נכון, הוא חמוד? נכון. דודי. איך הוא נובח? אau. אאו, אאו, נכון. הנה, הצלחתי לפתוח את הקשר.